אכפת לכם איזה אחד שנפטר, עלה למעלה לעולם האמת. עולה למעלה, נאי, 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 פתאום רואה שלט, גן עדן. אומר, טוב, פתוח, זה כמו מירון. גן פתוח, נכנס, חבל בא, נכנס, נכנס, השתבח שמולד, נכנס. הוא נכנס, פתאום בא לו המלאך, כן, מנרס לו מלאך. אומר לו המלאך של הגן עדן, גבריאל, ווס, שואלת לו, ווס אינטרקסין, קריסן, מרסן, פרסן, אומר, טרסן, מורטן, שלטין, גן עדן, אומר, גן עדן, ווס איזממי, כאילו, של אמא שלך, מה אתה, כן, גן עדן, כן, זה גן עדן של אמא שלך, יש בו, יש בו, יש כאן שלט, אומר, סקוויז מי, לא ראיתי, היית מומצי, אומר, טוב, קדימה, מה השם שלך, אומר, יש בו רשימות, מה השם שלך, אומר, אני צפניה נפתלייב, אומר לו, יפה, יש לך שם מאוד מודרני, כן, אבל כן, אתה סבא שלי מזר, מפולין, ליד בוכרה, ונדעו לו את זה נפתלייב סקובסקי, כן, נפתלייב, טוב, מסתכל בפנים, נפתלייב, נפתלייב, יש לנו פה בגן עדן נפתלייב, יש פה טבחים, יש פה, כן, יש פה איש תחזוקה, לא, אין לנו בגן עדן אחד כמוך, ואתה בגיהנום, אומר, טוב, אין בעיה, גיהנום, גיהנום, לוקח את הכנפיים החדשות, נאי, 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 הולך לגיהנום, עכשיו היו בגן עדן בלד, ואיך הוא נוסע לגיהנום בכיף, כאילו הוא אפילו לא מזיד לו, אפילו הולך לגיהנום. טוב, אבל אתה עכשיו בגיהנום, הוא גם רואה שילד נכנס, נאי, נאי. היה שם סמי. עכשיו סמי זה לא גבריאל, ווס אינטרסין, מה? סמי, אתה יודע, זה אחד התותחים, סמי, חבר אחד, מה? סמי, אתה יודע, עם השפה, מי לא, אתה יודע, יש לו איזה גורמנט ככה שרשרת של חי, כעקוע של אמא שלו פה, כעקוע של סבתא שלו כאן, ועוד איזה כמה שהוא רצח ברגליים, שיעשה קדיש, שיזכר בהם. בקיצור, אתה יודע, הבן אדם, סמי, סמי עושה לו, אחי, למה זה כפרה עליך? אתה יודע, אני לא אוהב את הטיסה הנגועה הזאת. אתה יודע, למה אתה דיבור על הגועה? מה אתה, לאן זה אחי? לאן? אמרו לו, מה, שאלת? הוא אמר, שאלת, מה, אני אתפח פה? הוא אמר, שמה, גבריאל? הוא אמר, מי זה גבריאל? מי גבריאל? אני אצרוף את כולם. ידברו מילה, אני זורק רימון לגן עדן, אחי, לא מכירים אותי פה. אמרו לו, אל תרתח. אל תרתח, אדון סמיאל, אל תרתח. כן, בקיצור. בקיצור רבותיי, אמר לו בסדר, לא ידעתי, הפעם אני מוכר לך, יש לי, אתה נראה בחור טוב, לא הייתי בחור טוב בזמן, הייתי מתהפך פה עכשיו, אתה לא מכיר אותי עכשיו, לא נכנסים לגיהנום, תראה איזה שיפוצים יפים עשיתי, תראה איזה תנוחים חדשים, חבל לך הזמן, תראה איזה מנגל, תראה את האם הפח נשרפית יפה, תסתכל, תראה איזה יופי, תראה את הבייבי נשרפית איזה יופי, תראה, היית, מה קרה לך? ג'קוזי חדש, תראה את זה עם האייפונים, תראה איך הוא נשרף עם הצוער ותחת, של חסידות אחרי סוד ערבית, תראה איזה יופי, חבל לך הזמן, תראה את האם המוגנים, איך הוא נחנק, תדע, הוא נחנק עם חסימה, תראה איזה יופי, נהיה לו חסימה, חבל לך הזמן, תסתכל, תראה איזה יופי, השתבח שמו בעולם, בקיצור, מראה לו את הגיהנום, אחת אחת. אמר לו בסדר, בסדר, אני מצטער. טוב, מה השם שלך, נפתלייב. אני בודק, אחי, שנייה רגע. אתה יודע, גבריאל זה היה יומן, אתה מכיר את היומן של הצדיקים, אתה יודע, יש להם יומן עם 400 דפים ביומן, אתה יודע, רגע, לא זה דף של בן גוריון, רגע, שנייה, רגע, מתחיל עכשיו, הצדיקים, כן, יש להם את השקפיים, סמי ישר, סלק סלק, כדי לשחק אותה, כן? רבותיי, לא רוצה לדבר פה, זה מוקלט.